ארגנו תערוכה של מדריך ופורטל בני מצווה לחגיגות בר ובת מצווה בפיור אירועים בראשון לציון. אספנו את כל נותני השירותים של האירוע שלכם, של הבר מצווה או הבת מצווה, והבאנו אותם למקום אחד, כך שתוכלו להתרשם ולהפיק את האירוע היפה ביותר. זה בעצם יריית הפתיחה שלנו לבת מצווה. עונה על כל הציפיות של הורים שבעצם לא יודעים את הכיוון. הגיעו משפחות שעומדות לחגוג בר ובת מצווה, היו פה דוכנים של אטרקציות שונות. הכל מרוכז והכל תחת קורת גג אחת. המשפחות נהנו מאוד והיה ערב מאוד מוצלח. היום הצבנו רף חדש בתחום האירועים של בר ובת מצווה למשפחות שעומדות לחגוג בקרוב.